שלום לכם, אנחנו עם עוד פרק של סלנדרמן האחד פרק 2. תכירו את שני השותפים החדשים שלי, אלמוג ואופק. הפרק הזה מכיל תוכן מטריד במיוחד. אנשים עם לב חלש, נא לא לראות. כי זה יכול לגרום לכם לסיוטים ולדיכאון. אז אתם יכולים לראות אם אתם רוצים שיהיה לכם סיוטים. איזה יער, שחור, אפור. אפור, יותר כמו גדול. לא, תהיה פה. אוקיי, אנחנו עם עוד פרק. תדעו לכם שאני בכלל אוהב את היער הזה. ובכלל, סרטי אימא. זה הכל זה רק בשביל הצופים. איתי, סתום את הפה. זה משהו קרוב אליי. הצביע זה משהו קרוב. הנה. עכשיו הוא יהיה מאחוריי. הנה עוד פתק. צריך לעשות פה 7 פתקים. בשביל סלנדרמן לסלוח אותם. הוא אומר שהוא קרוב. הוא קרוב מאוד, עכשיו הוא לא קרוב. לא, למה אני יודעת? אם עולה, אני לא בטח לא להתערב. מאוהבת בו. אוקיי. הנה, עכשיו לקחתי את הפתק השני. את מאוהבת באופק? לא, הוא אח שלי, אתה יודע? אוקיי. הסרט אימה זה בכלל, אבל בכלל לא נועד לפגוע. אוקיי, נגמר הפרק. יאללה ביי!